שלום לכולם וברוכים הבאים לפסטיבל הסרטים מספר 32 לידי מאיר פניגשטיין, אבי לרנר ולטי גרוברמן. עכשיו הם לא רק שהם הצטלמו, הם גם התראיינו אלינו כמיטב המסורת. אבי הוא הבעלים של מילניום, חברת הפקה מאוד בולטת. ערב טוב, מה שלומך? הכל טוב, הכל טוב. כל שנה אני אומרת, עשית שיעור הבית, אתה יודע מה הפייבוריט שלך? הסרט הפייבוריט? הסרט של אבי נשר. או, אבי, הנה אבי קיבל מחמאות. כן, איפה הוא אבי? הנה הוא פה, פה, אל תדאג, אתה תגיד לו שלום. מה שלומך הערב? הכל שיגעון. הכל שיגעון? הכל שיגעון. ומה לגבי הסרטים החדשים שלך? לקחת לארץ את השחקן הכי מפורסם פה. לא הכי מפורסם, אבל לקחתי לארץ את ג'רי ואני מביא את ג'ייסון סטייטום לארץ. סכם את החוויות. תראי הכל. באמת יש לו חברה ישראלית? למי? לשחקן שלקחתם לארץ. רק לטי יודעת את זה. וג'רי בטלר? כן. לא. לא מגלים. יש כל מיני רכילויות וג'רי בטלר נורא נהנה בישראל. מה את אומרת לטי? יש לו חברה אמריקאית בשם מורגן או משהו כזה. אבל זה נכון שהוא נורא אהב את ישראל? לא קוראת? אס מגזין? אומייגאד, תשלחי לי לטי. זאת לטי גרוברמן. אהלן. המפיקה שעובדת עם אבי לרנר, נכון? אבי לרנר עובד עם לטי גרוברמן. הוא תמיד מפרגן לה שזה נורא יפה. Woman in film, high five. וואו! את עובדת על משהו חדש? כן, על הרבה דברים חדשים. אני יכולה. לא, את יכולה לגלות. אני יכולה לגלות? בטח. עכשיו באנו מפגישה, תספרי לה. אנחנו עושים את הסרט החדש של בריאן סינגר, רד סוניה והלבוי בפוסט פרודקשן. מה עוד יש לנו? יש לנו את הנטר קילר. יש לנו עשרה סרטים שאנחנו... מתבשלים להם. לא מתבשלים, נעשים. אנחנו לא מבשלים. אני לא יודע לבשל, אנחנו יודעים לעשות. תודה רבה על הרעיון הזה, תהנו מהסרט של אבי נשר, הוא כאן, הוא כאן, כולנו נפעמים מזה שהוא כאן, תהנו, אנחנו אוהבים אתכם, ביי. ביי.